בוקר טוב, יום שלישי, פרשת ניצבים. הנסתרות להשם אלוקינו והנגלות לנו לבנינו עד עולם. אפשר לפרש כוונת הלשון בזה, כי בתוכחה שבפרשת בחוקותיי כתיב וכשלו איש באחיו, ודרשו איש באבון אחיו. מלמד שכל ישראל ערבים זה בזה, אם אינם מוכים, מוכיחים ומוכים במקום שאפשר להם. ובתוכחה מפרשה זו אין פרט זה של ערבות, ולכן אפשר לומר, כי בלשון הזה הנסתרות להשם אלוקינו ונגלות לנו לבנינו ממלא פרט זה. הוא מבאר. הנסתרות העבירות שנעשות בסתר והן נסתרות מאיתנו. משפטם להשם אלוקינו. כי הוא יודע את הנסתרות. והוא יתחשב עם עושיהם. אבל הנגלות, אותם שגלויות וידועות, החובה לנו לבנינו להרחיקם. וליסר את עושיהם. קרוב לומר, כי על כן באו הנקודות על המילים לנו לבנינו יען, כי כפי מה שידוע בדקדוק הלשון, הנקודה באה תחת אות כפולה, הדרושה לבוא באותה מילה. וכאן דרוש לקרוא המילים לנו לבנינו פעמיים, למעלה ולמטה, והנגלות לנו לבנינו. כלומר, העבירות הגלויות וידיעות לנו לבנינו לדורות. החובה לנו לבנינו לעשות כמצוות התורה, ולהרחיקם ולענוש עליהם. דבר קריאת לשון אחד במקרא פעמיים למעלה ולמטה נמצא במספר מקומות במקרא. אוקיי. והיה כי יבואו אליך כלל הברכה והקללה, קשה להבין ביאור דחיפות הלשון. והיה כי יבואו אליך הברכה והקללה. איך ייתכן שיבוא ברכה וקללה כאחד? אך אפשר להסביר זה יען, כי על האמת בכל ברכה יש צד של קללה. ובכל קללה יש צד של ברכה. כמו למשל, השירות היא ברכה. אפשר להוציא על ידה הרבה טובה, אבל אפשר גם לסור על ידה מדרך הישר ולבוא למדרגת וישמן ישורון ועיבת. אם כן, הברכה היא לא שלמה. וכנגד זה, העניות היא כללה, אבל יש בה גם צד ברכה. כי אין רגילים לבוא על ידה למדרגה עשרה מדרך הישר. כי נפש העני, כאה והטופה. וכך יאמר המשל הניסיוני, אין טוב מוחלט, בעולם, ואין רע מוחלט בעולם. אמר כאן הכתוב בגדרי התשובה והשגתה, והיה כי יבואו עליך הברכה והכללה, כי תשתמש בכל דבר לברר צד הברכה והכללה, ולקרב הברכה ולרחק הכללה, אז בשב השם לוקח את שעותך וריחמך. לפי ביאור זה אפשר לכוון גם את המשך הפסוקים, כבד את השם מעונך, ומראשית כל תבואתך, מוסר השם בני אל תמאס. ואל תקוץ בתוכחתו, וכוונת המשך העניינים יש לפרש, כי רוצה לומר, דבר כלפי העשיר ודבר כלפי העני. ואומר כלפי העשיר, כי יברר באושר צד הטובה שבו, לכבד את השם מעונו, ובכלל זה מידות והנהגות טובות, אשר זה כל, הכל כבוד השם. וכלפי העני, כי יחפש בעוני צד טובה, כי אין לבוא על ידה לידי ביתה, ויקבל גורלו באהבה. ועוד יש לפרש בעניין זה המאמר בפרשת תולדות על הפסוק ויתן לך אלוקים מטל השמיים וישמני הארץ. ייתן ברכות ויתן כיבושהון. מה זה כיבושהון? המפרשים לא העלו כל ביאור רצוי ומתקבל. ויש לפרש שדריש ייתור הוו של המילה ויתן. כי אחרי שזה כבר תחילת העניין, אני צריך לומר ייתן, מה זה ויתן? כי לשון זה ויתן מורה שכבר אמר דבר מה? ביחס לברכה הזאת, הוא באמת לא אמר כלום מקודם בזה. לכן דריש על נתינה כפולה, נתינת הברכות ונתינת כיבושיהן. היינו שיכבוש ויכריע את תוצאת הברכות, כלומר, שהוא ישתמש בתוצאת הברכות באופן שלא תסו מדרך הטובה. כי אחרי אשר ריבוי הטובה יכול לגרום זה. וביאור המילה כיבושיהון הוא עניין ניצוח והכרעה, כמו ונכבשה הארץ לפניכם, ויכבשיהם לעבדים ולשפחות. ועוד יש לכוון כל זה, על פי המבואה במשנה, אומר לי, שרי את מקודשת, על מנת שאני אני, ונמצא שהוא עשיר אינה מקודשת, ומפרש בגמרא, למה? משום דאיכא דניחא בעניות ולא ניחא בעשירות. ולכאורה הוא פלא, הרי אין מדרך העולם למאוס בעשירות. אך לפי המבואה, דגם בעשירות יש צד רע, לכן יש כאלה שמפני צד זה לא ניחלו גם בצד הטוב שבה. וכן מה שאמרו לעניין אחר, לא יהיו בעינה ולא אגרה בעינה. ואישה זו משכלת היא, ועשתה מעשה להינשא לעני בחשבון שכל ודעת,
כי היא לא רוצה להיכשל בתוצאות האפשריות לבוא מהעשירות. ולכן, כשנמצא שהוא עשיר, נחשבים קידושי הקידושי טעות ואינה מקודשת. בוקר טוב ושלום שלום.